טוב, אז אנחנו ממשיכים עם הלימוד שלנו. פעם הקודמת אנחנו ראינו את המפה, ראינו מה יש בתוכה, ראינו איך היא בנויה, את החמישה חלקים. דיברנו על החלק המרכזי, על העיגול בלי קווים, בלי כלום באמצע, שהוא בעצם העצמות של הבן אדם, זה הנשמה, זה אני שלי, הנשמה, החלק אלוקא ממעלה, לכן אין לו כלום בפנים, כי אנחנו עליו לא מדברים, אנחנו מדברים את כל ההתפתחויות החיצוניות. הדבר הראשון שהוא נפגש, זה הצורות של ההיבטים שיש בין הכוכבים, כל הפסים האלה שאנחנו רואים, וזה מסמל לנו את המוטיבציה של אדם, מסמל לנו את המודעות, איך מחובר את האני הפנימי שלו, ש... שמתבטא אחר כך כלפי המעשים שלו, בכל מיני מקומות, בכל מיני דרכים וכו', אבל זה נגיד החשמל שיש בתוך הקירות, מאיפה איפה הולך, לאיפה הוא מסתובב, ואת כל הדברים הפנימיים. שאנחנו, בדיוק בשיעור הזה אנחנו נתמקד בנקודה הזאת כי היא מאוד חשובה. אחר כך ראינו שיש לנו את הכוכבים, שזה הכלים שלנו, זה היכולות שלנו. אחר כך ראינו את המזלות, על כולם אנחנו נתקדם, ניכנס פנימה עוד ועוד ועוד, ניכנס לעוד רבדים, סתם אני רק עושה תזכורת כללי. אחר כך בהתפתחות, לא, מבפנים כלפי חוץ, אנחנו נפגשים עם המזלות, הגלגל המזלות, שזה בעצם משהו נתון, משהו שקיבלנו, איזו ירושה, ככה זה נקרא בלקסיקון, וזה תכונות שירשנו. ובסוף הסוף מצאנו את מה שאנחנו קוראים להם את הבתים. שהבתים בעצם זה רגישות לסביבה, להשפעה על הסביבה, מהסביבה אלינו ואנחנו על הסביבה, את הסביבה שגדלנו, את התכתיבים שנתנו לנו בסביבה, בחברה, בקהילה שגדלנו. וכל זה אנחנו ניכנס פנימה, היום אנחנו נתעסק בפסים הפנימיים. ודיברנו שההיבטים, שוב, אנחנו מדברים על הפסים האלה, נסמן אותם, כל הפסים האלה, כל הצבעים, כל הצורות שונות האלה, אנחנו נדון עליהם, מה הם אומרים עלינו, מה בעצם רוצה לספר לנו, מה כל הדברים, אנחנו יכולים לראות אותם בצורה ככה. הלילה אנחנו מדברים, זה הנשמה יוצאת לעולם ובום, זה הדבר הראשון שמתחילה להתנהג ולהזיז ולפגוש את הזרימה הפנימית שלא גלויה לעולם, אלא זה פנימי. אנחנו נדבר עליה, זה השיעור בעצם שאנחנו נדון היום. אז ככה, מה אנחנו יודעים על זה? כל ההיבטים זה הגילוי הראשון של האני, הלא מוגדר. העיגול הראשון, כשנגיד האנרגיה, הכוח שלנו יוצא החוצה, זה הדבר הראשון שאנחנו נפגשים. וזה הדבר הראשון שיש לנו את האינפורמציה הכי שורשי שלנו. וזה הדרך הראשוני כדי להיכנס לפנימיות או לתפיסה הכי עמוקה של בן אדם. כל ההיבטים נותן לנו את הנקודה העמוקה של המודעות, של התת מודע, של כל העולם הפנימי של הבן אדם. ואנחנו דרך הצורות, דרך הצבעים, דרך ההיבטים, בכל מה שיש בפנים, אנחנו נתחיל לפענח אותם. היא בעצם נותן לנו תמונה שורשית של הנשמה כביטוי הראשוני בעולם. זה נהיה משפטים מאוד אבסטרקטיים, מאוד גבוהים,
אבל בעצם הם החלק מאוד מעשי. כי בעצם הנקודות האלה, כל הקווים האלה, מחבר אותנו בדרך שאנחנו מסתכלים על העולם בצורה אינדיבידואלית שלי, של כל אחד ואחד, של בעל המפה עצמו. ומצד שני, גם כן נותן לנו את החיווי הגלובלי עם כולם ביחד. היא נותנת לנו את התכלית בחיים, את הדרך בחיים, למה אנחנו עושים את הדברים האלה. עכשיו, מה אנחנו נסתכל כשאנחנו רואים את הפסים האלה, את כל הציור הזה? קודם כל, אה, התבנית עצמה, הציור עצמו. אחר כך, שלב שני, שתיים, אנחנו נסתכל על המיקום שלה, על הדגש, על הציור שיש לנו שם, על הכיוון שלוקח. אחר כך, שלב שלישי, אנחנו נסתכל על ההגיונות של הדבר. אבל המילה אולי זה לא הגיוני, זה לא הגיונות, אולי הדבר, זה הקוהרנס, החיבור בין הדברים, האם מכוונים כל הדברים, או אם מחולקים, יש לי חלקים פה, חלקים שם, שהם לא בעצם מכוונים, שמייצר לי תמונה של כמה דברים נפרדים. אחר כך אנחנו נסתכל ונדון גם כן על הצבעים שיש להם פה, בשיטה הזאת חשיבות מאוד מאוד גדולה. ואחר כך נראה את כל המהלך של ההיבטים בצורה יותר פרטנית. אז אמרנו שיש לנו, מקווה שעד כאן זה בסדר, אז אחר כך אנחנו נמשיך. סליחה. בעצם, מה אנחנו רואים? כל הקווים שאנחנו רואים מבטאים לנו את כל ההיבטים, איך כולם מתחברים ביניהם, ונותן לנו כל מיני קומבינציות, כל מיני חיבורים שונים. מצד אחד, לא מגדירים לנו איזשהו מרחב סגור, מצד שני יכולים להגדיר לנו משולשים או מרובעים, יש לנו כמה היבטים שונים. אז עכשיו, אנחנו נגדיר אותם בשלוש קבוצות. יש לנו את הקווי, שהם רק ציורים קוויים. יש לנו את השני, שהוא המלבני, שמייצר לנו צורות מלבניות, ויש לנו את הסוג השלישי, שמייצר לנו משולשים. שלוש סגנונות. אנחנו יכולים גם כן לחבר אותם כמו השלוש כוחות שפועלים במזלות, כמו דינמי, סטטי ומשתנה, אבל פה מגיע נקודה לפני זה, לכן אני לא רוצה כל כך להתבלבל, אבל יש מקום להשוות ביניהם גם כן. אבל בינתיים נמשיך, רק נגעתי בזה. אז מה נותן לנו את החילוק הזה? אם אנחנו מסתכלים על המפה שלנו, אנחנו רואים פה באמת צורות, בעיקר מה שבולט לי, לפחות לי אישי, זה אחר כך נראה איך אנחנו מפנחים, אבל אישי כרגע, אני רואה באמת משולשים מאוד בולטים. אולי הייתי יכול להגיד פסים, אבל המשולש פה הוא החזק, הוא הדומיננטי. לעניות דעתי כרגע, ואחר כך נראה איך אנחנו פועלים. אז כל אחד נותן לנו תכונות מסוימות. התכונה, בואו נתחיל כבר מן המשולשים. המשולש, סליחה, אני אלך לפי הסדר, כי ככה נבנה אותו בצורה יותר נכונה, בואו נגיד ככה. תחשבו, יש לי קו,
אז קו זה אומר שאני הולך מנקודה לשנייה במהירות. לא רק את זה, אלא גם כן אני לא צריך לשתף אנשים, או להגיד לעוד אנשים, להסביר, לא, אני מפה לשם הולך. אז מסמן לנו צורה של דינמיות. מסמן לנו את הצורה של תנועה. בשביל המפות שהעיקר הם הקווים, נותן לנו תחושה, או רוצה להגיד לנו שבתת מודע של הבן אדם, בעל המפה, התנועה זה חיים. הוא חייב כל הזמן להיות בתנועה. נראה אחר כך איזה סוג של תנועות, אבל הוא צריך להיות בתנועה. כשיש לה כבר משולש, זאת אומרת, לא יש לי, אין לי רק שתי נקודות, יש לי עכשיו עוד מבט, שזה הנקודה השלישית. זאת אומרת, הוא תמיד זה יחסית. כי תמיד יש את הנקודה השלישית של הסתכלות על הדבר. לכן, מסמן לי הכל יחסית, רלטיב. הכל יחסית, יש לי עוד נקודה, יש לי עוד מבט להסתכל על הדברים. ומסמן לנו את היכולת הסתגלות בדברים, להשתנות ולהסתגל לדברים. כי אני גם רואה את החלק השני, אז אני גם כן נמצא שם, ואז אני בשני, אז אני גם כן שם. עכשיו, כשיש לנו צורות מלבניות, זה מסמן לנו משהו יותר סטטי. זה משהו שהוא מחובר. ואם אנחנו חושבים, למשל, כמו נתנו דוגמה הראשונה של אנשים שרוצים ללכת לנקודה השנייה, עושים את זה במהירות, פה תחשבו שאני צריך לעשות פעולה, ואני צריך לשתף עוד 3 אנשים כדי לעשות את הפעולה שלי ולשכנע אותם לעשות אותם. זאת אומרת, התנועה שלי היא יותר קשה, התנועה שלי ייקח לי יותר זמן, זה מסמל לי יותר, המצבים יותר סטטיים, יותר של חיבור, נותן לי יותר משהו יציב, ולא של תנועתיות. עכשיו, זה הבסיס. עכשיו, הצורות האלה, מה אומרים לנו לגבי מה הם מחפשים? האנשים האלה מה הם מחפשים? אז אם זה מצב ליניאלי, המצב שיש לנו קווים, מה הוא מחפש? אקשן. כי האקשן בפני עצמה היא החשיבות, לא דווקא התוצאה, אלא הפעולה עצמה היא מה שאני מחפש. כל הזמן להיות בפעולה, לא משנה מה. אני יכול לשטוף כלים, אני יכול לשחק כדורגל, אני צריך להיות באקשן. עכשיו, אני לא כרגע ידון אם הוא יחפש רק לנצח או דברים כאלה, לא. כי פה מסמן לנו שהדרך שלו היא דרך התנועתיות, דרך הפעולה. הוא מחפש כל הזמן פעולה. המשולש מחפש כיוון, הוא מחפש הגיונות, הוא מחפש, אין לו פולריות, זה לא שחור או אפור או לבן. יש עוד גוונים, אבל אני מחפש את ההיגיון בדבר. אני מחפש שיהיה לו מטרה, לשם מה אני עושה את הדבר הזה, כאילו שיהיה לו איזושהי נקודה וכיוון לדבר. והמרובע הוא יחפש את ההרמוניה, וזה העולם הפנימי, הוא מחפש את ההרמוניה, את השלווה, את הנקודה של יציבות. עכשיו, מה מסמל בתוך התכונות? הקווי מסמל רצון. המשולש מסמל את האהבה. והמלבני מסמל את החוכמה, היגיון, אבל החוכמה יותר טוב להגיד. עכשיו, לאן הם נוטים? נוטים ללכת. הקווי הוא תמיד יחפש ללכת או להשיג את המטלות שלו, את המטלות בחיים, בצורה הכי טובה שאפשר. המשולש
הוא יחפש לחוות את העולם, אבל בידיעה שהכל משתנה. אז הוא גם כן ישתנה, והוא גם כן יתפוס אה, את המקום היותר נוח. ומחפש גם כן להבין את האינטראקציה בין אנושי, בין האנשים, את החיבור ביניהם. והמרובעים, הצורות המלבוניות יותר, המרובעות, יחפשו ללכת דרך מטרה שכבר נקבעה מקודם וכבר קיימת, ואני יכול ללכת על בתך, ללכת איתה. עכשיו, מה הם רוצים? מה הם רוצים, או הדחף הפנימי או השורשי, לא, בסופו של דבר? אז הקווי להיות תמיד בתנועה, לעשות משהו כל הזמן, להתאמץ להשיג משהו, להתקדם, מחפשים לגדול, להתפתח, להתרחב, מחפשים את הצורות היותר טובות איך לעשות את המציאות יותר טובה בשביל המטרה שלו. או איך להגיע בצורה יותר טובה למטרה שלו. הם רוצים להיות תמיד הראשונים. עכשיו, המשולשים, מה הם מחפשים? הם מחפשים להתנסות, ללמוד, לדעת, להתחשב בשני ולהתבונן בדברים. מחפשים להבין איך הדבר פועל, איך העולם פועל. הם מחפשים את החיבור האנושי גם כן, את האהבה, את התקשורת, את הלימוד. מחפשים גם כן להבין את החיבור בין הדברים, את כמה באמת הדבר שווה כאילו במובן חוץ מהכספי, כאילו וואו, זה אוצר, זה כאילו וואו, אני מצאתי משהו יותר חשוב מבעצם הכסף עצמו, אלא יש לו איזשהו ערך נוסף לדברים. מחפש את את הנכון או את ההיגיון או אה, את המטרה של כל דבר, או את הפירוש של מה בעצם הדבר הזה אומר, מה רוצים. הם רוצים באמת להשפיע על העולם, או להיות טובים לעולם, לשפר את העולם. עכשיו, המרובעים, הצורות המלבניות יותר, הם בעצם המניע שלהם זה ההרמוניה, זה השלווה, זה המנוחה, חיים מאוד מסודרים, בטוחים, לבנות מערכות שמתקיימות לאורך זמן, רגועות, להשיג את הביטחון המקסימלי האפשרי. ואם אפשר, כבר לעבוד במצב שכבר הדבר כבר קיים, ולהמשיך באותו דבר, וזה נותן לו ביטחון. רוצים בעצם שהכל יבוא ויחזור לסדר הנכון או המקורי. עכשיו, מה נותן להם ביטחון? אז אנחנו יכולים גם כן לנחש את הדברים. הצורות הקוויות נותן להם ביטחון בזמן שכל דבר זז. התזוזה, התנועתיות, נותן להם ביטחון. למשולשים, לצורות המשולשיות, יותר להבין ההיגיון, להבין את הדרך של העולם של הדברים.
מלבניות יותר, הם מרגישים בטוחים כשהכול מסודר וכשהכול בהרמוניה. עכשיו, כאילו, מה זה שמפריע להם? ובגלל זה גם כן הם מתנגדים לדברים האלה. כמובן, הקווי, מה שמציק לו זה השלווה, זה ההנאה. אני נהנה מן הדבר, לשבת על חוף הים בלי לעשות כלום. וואו, זה יכול להתפוצץ, הוא חייב לעשות משהו. איך אפשר? בואו נעשה מתקות לפחות. בואו ניכנס נשחה, בואו נשחק כדורגל. אמ, ההנאה התמידית הזאת, ליהנות ממשהו ולא לזוז, זה כאילו מקפיץ אותם, לא? מתחיל אותם באיזשהו חרדות, מתחיל להיות באמת בעצבים. עד כדי כך יכול להיות מאוד יותר אגרסיביים, כי הם חייבים את הפעולה. המשולשים, אמ, מה כי האי נוחות של המשולש, זו המילה, האי נוחות ולזה מתנגד, כשהפעולות, הקוטבים, כאילו החלקים השונים, שהם בתנועה והוא לא מוצא הסיבה לדברים, באמת הוא לא מתנגד לדבר, פשוט הוא מפסיק לעשות אותם. ונכנס כאילו לתנועה חדשה או לדבר חדשה או לדבר חדש. לעשות את הדבר בלי סיבה, זה מאוד קשה לו. הוא לא יתנגד, אבל פשוט הוא לא יעשה את זה, הוא לא יהיה שם. פתאום הוא נעלם, הוא במשהו אחר, לא, אנחנו עכשיו, יש שם, כאילו, אין לי היגיון לזה, פתאום הוא לא נמצא. המרובעים, השינויים. השינויים ממש משגעים אותו. השינויים הקבועים, זה מוציא אותם מן האיזון, הדברים האלה, וואו, זה מאוד מאוד קשה להם פנימית. מה המערכת אה, של הערכים שלהם? זאת אומרת, לקווי, כדי שתבינו למה אני מתכוון, העבודה, התוצאה, התפוקה, זה הדרך שלהם, הכלי מדידה שלהם, בשביל לדעת זה הדבר טוב, לא טוב, יכול להיות דברים פיזיים, יכול להיות דברים רגשיים או שכליים, אבל הוא צריך תוצאות, הוא צריך מעשה, הוא צריך עבודה, פעולה. תזכרו, הוא צריך בפעולה. הערכים אצל המשולשים זה יותר היכולת ללמוד או להבין דברים חדשים, לחוות דברים חדשים. והמרובעים, הם, להיות מחוברים, כמה הדבר מחובר למה שכבר קיים, לשמרנות, להמשכיות של אותו דבר, ולהמשיך כאילו מה שהוא השיג. יש דוגמה מאוד מן העולם הכלכלי שסתם קפץ לי, אז אני משתף אתכם. לא יודע אם אתם זוכרים שפעם לא היו טלפונים עם מצלמות, לא היו טלפונים בכלל ניידים, היה לנו מצלמות פשוטות, והיה פילם בפנים. והחברה שהכי הובילה בכל המהלך זה היה קודק, עד שפשטו רגל. ענקית העולם פשטה רגל ממש, כי הם לא הצליחו לעשות שינוי. איך אני אתקדם עם העולם? לא, אני ממשיך עם השמרנות. אני ממשיך עם הדברים שכבר יש, אני לא אעשה את השינוי. וככה יש המון המון חברות שפשטו רגל כי לא ידעו או לא רצו לעשות, הם רצו לשמור ולהיות מכוונים לריבוע הזה, בוא נגיד ככה. אה, הלאה. עכשיו, אה, מה קורה ב... כשהם נמצאים בחלק השני? בשביל מה משתמשים בדבר השני? מה זאת אומרת? בקוטביות השני.
הקווי, למשל, למה הוא ישתמש במנוחה? כדי שיהיה להמשיך בתנועה. מובן? המשולש, הוא בעצם, הוא מעל הקוטביות, אין לו את הקוטביות הזאת, אה, כי יש לו שלוש פינות. זאת אומרת, הוא לא מסתכל על דבר כמו שחור לבן, אלא גם כן יש לי אפור, יש לי עוד אפורים בתוך זה בפנים, אז לכן אין לו את הקוטביות. ובשביל הלימוד, אצלו התנועה במנוחה הם חשובים כדי להמשיך בלמידה שלהם. זאת אומרת, מה קורה כשיש לנו את הקוטביות של תנועה מול המנוחה? מה יעשה כל אחד ואחד? הקווי במנוחה, הוא משתמש במנוחה לא לשם המנוחה, אלא לשם התנועה שאני אעשה אחרי המנוחה. המשולש, אני אעשה את זה כדי להמשיך ללמוד. גם כן התנועה, כדי ללמוד דברים חדשים, וגם כן המנוחה, כדי לאפשר להבין את הדברים ולהמשיך הלאה. המלבנים, התנועה בשבילהם זה כדי להחזיר את הגלגל אחורה, להחזיר את המצב הקדמון, להחזיר את המקום שממנו יש לי ביטחון, שממנו יש לי את האיזון, והוא יזוז רק כדי להמשיך במנוחה שלו. עכשיו, מה אפשר להגיד החלק השלילי בהסתכלות? למשל, הקווי, הם יכולים להגיע למצב שמחפשים את השינוי בשביל לשם השינוי, לשנות לשם, בוא נשנה, לא משנה מה, לא צריכים את זה, לא משנה, זאת אומרת, לא מאפשרים את את העצירה כדי ליהנות ממה שהם השיגו. המשולשים, לפעמים היכולת הסתגלות שיש להם לכל המצבים, הצורה הלא נכונה יכול להפוך אותם לקשה החלטה. כן, לא, לא, כן, הולכים לשני הכיוונים. והמלבנים, הם רואים כמו תכלית להחזיק בהרמוניה, וזה תכלית בפני עצמה, ולכן הם מתנגדים לכל דבר חדש ולכל דבר המשתנה. כמו נתתי את הדוגמה של קודק, אני חושב שזה מאוד חזק, אם אתם הבנתם על מה אני מתכוון, שהם לא רצו לשנות ואז נעלמו. עכשיו, טוב, נמשיך עוד טיפה ככה לתת עוד היבטים על הקווים. איך הם מתחברים עם, איך הם מתגשרים או התחברו עם הסביבה. הקווי הוא יותר תחרותי. הם רוצים לנצח בכל דבר ולהיות הכי טובים. הם מחפשים את השינוי כל הזמן. ואז לסביבה לפעמים זה לא נוח. כאילו יאללה בוא נשנה, לא, כאילו נוח לנו בצורה כזו, אנחנו רוצים לפעמים להיות ככה, אנחנו רוצים ליהנות ברגע, לא, לא, בוא נעשה משהו, בוא נלך לזה, יאללה, בוא נשחק. והכי משגע אותם זה היציבים, לא, הצורות היציבות, או אנשים יותר יציבים, ההתנהגות הזאת מוציא אותם מדעתם. המשולשים, הם מחפשים להתחבר עם הסביבה כדי להוציא משם את פלוס כלשהו. מה יש שם? כאילו אני רוצה להוציא את הדבר, יכול להיות את הטוב, יכול להיות את האמת, את היופי, לא משנה, כאילו אני מתחבר עם הסביבה כדי להוציא ממנה משהו של ערך, איזשהו ערך כלשהו. והמרובעים, הם מחפשים שהסביבה שלהם
יהיה יותר בהרמוניה. כי כשהסביבה שלהם הם בהרמוניה, אז גם כן הם בצורה פנימית, היא גם כן בהרמוניה. הם מנסים תמיד לשפר את המצב הנוכחי, לעשות אותו יותר בטוח. ויש להם בעיות כשהם רוצים להראות או לקבוע את הדרך שלהם או את ההסתכלות שלהם. בעיקר הם ממש הכי מתנגדים או התנגדו, אלה שכל הזמן רוצים להיות דינמיים, יותר עם הקווים. עכשיו, מה קורה כשאנחנו מתחילים איזשהו משהו חדש, איזשהו פרויקט חדש, או איך מתנהג כל אחד ואחד? הקווי, אין לו כוח, הוא לא זהיר גם כן, הוא לא יתמיד, הוא אוהב יותר את הגירוי של הסכנות, הוא יותר יפעל דרך הכוח הרצון שלו, כוח, זה מה שיפעיל אותו יותר. הוא כל הזמן אוהב להתחיל פרויקט חדש, אבל אחר כך כבר מאבדים את כל הכוח, אין לו סבלנות להמשיך, הוא רוצה משהו חדש, כל הזמן להתחדש. עכשיו, במשולשים, יש להם סגנונות שונים של התייחסות לפרויקטים, ומעניין אותם כל מיני דברים שונים. יכול להיות בעיות חברתיות, יכול להיות בעיות פסיכולוגיות, יכול להיות צורת חיים. הם תמיד מחפשים לשפר את המצב בשביל כולם. עכשיו, הרובעים, הם יעשו את הפרויקט עד הסוף. והם רוצים להוציא את המיץ עד הסוף, בכיוון, במובן הטוב. זאת אומרת, הם רוצים מהפרויקט לנצל אותו עד הסוף, למצא אותו עם כל מה שאפשר, ייתנו את הכוח כדי להגיע לזה. הם רוצים ממש לקחת את הפירות על המשאבים, על הכוחות שהם נתנו שם. הם ממש מתמידים בדברים. עכשיו, רק תבינו, אין הכי טוב. אין, וואו, אני ככה, אז אני ככה, לא, אין. אנחנו מורכבים מכל הדברים, אנחנו מורכבים מכל מיני דברים, יש לנו היבטים לכאן, היבטים לשם, אנחנו נראה שזה רק פן מאוד פנימי. אבל אחר כך, כשבא לידי ביטוי, אני לא מתנהג עם כולם בתור דרך, אני לא מתנהג בכל מקום בתור צורה. יש לי, נכון, איזושהי נטויה מסוימת תמיד, כי היא שורשית, אני לא יכול לברוח ממנה, אבל היא תבוא לגילוי להמון דברים שונים גם כן. אנחנו נראה, אנחנו רק נמצאים בחלק התת-מודעי של המפה. אנחנו מתחילים לגרד כאילו ממש את ההתחלה של כל העסק הזה. אז לא להוציא כבר מסקנות סופיות, אנחנו נראה שיש עוד נקודות להמשיך להסתכל על הדברים האלה. עכשיו הנה אני אומר לכם, אוקיי, איך הוא מתנהג מול השליטה. אז כמובן, הקווים, הוא יתנגד, הוא ממש ימרוד על הדברים האלה. מי שרוצה לשלוט, הוא ימרוד. המשולשים, הם לא מחפשים את השליטה, הם מחפשים משהו אחר, והמלבנים, בוודאי, הכל צריך להיות, הכל מתחת שליטה. טוב, מה הקושי? הקושי בקווים, שהם מאבדים את התנופה שלהם, הם מאבדים, הם הולכים לאיבוד מאוד מהר, הם ממש מפוזרים, נגיד ככה. הם כל דבר כאילו מסיט את דעתם.
הם ממש מחזיקים מעצמם יותר מדי, זה הקושי, לא? אה, לוקחים יותר מדי דברים, לא? אז כאילו, בריבוי. אה, איפה הקושי למשולש? הקושי הוא עם היציבות, עם המצב של נמצאים באיזושהי נקודה של אי תזוזה. והביטחון מצד אחד, ומצד שני את התנועתיות יתר אה, בשביל השני, בשביל מישהו אחר או דברים כאלה. זה הקושי שיש להם. והמלבנים, אה, לקבל את ההפסדים בגלל השינוי בסדר. דהיינו, אוקיי, אני מבין שאני צריך כאילו לקבל שזה לא אני אשם, כאילו, אוי, שינו את הדברים, ואז להתמודד עם הדברים האלה הם הקושי שיש להם. מה הם צריכים ללמוד? אה, קודם כל, הקווי, הוא צריך ללמוד הצורך של התנועה צריך להיות פנימי ולא צריך הוא להכריח אותה בחוץ, שזה שלו, הוא צריך לזוז, לא כולם צריכים לזוז, לא כולם צריכים להיות בפעולה, לא כולם צריכים להיות בעשייה, אלא גם כן הם נהנים בלא עשייה או במצב הנוכחי, במנוחה. ולהבין שהדחף הזה של תנועה הוא לא בחוץ, הוא בפנים, והוא זה שצריך לזוז. מה צריך ללמוד המשולש? אה, לשמור על הזהות שלו. כי אם הוא באמת יותר מדי מסתגל לכל המצבים או לכולם, הוא יכול ממש לאבד את הזהות האישית שלו. ומה צריך ללמוד המרובעים, המקבילים? הם צריכים, רק שנייה, סליחה, קפצתי משהו. הם צריכים, המלבינים צריכים ללמוד שההרמוניה היא בפנים, והיא לא צריכה, הוא לא צריכה לכפות אותה בחוץ. עכשיו, מה צריך כל אחד? מה צריך כל אחד? הקווי הוא צריך נקודות של מנוחה. עכשיו, הוא יכול להסוות אותם דרך משחקים, דרך ספורט, אבל הוא צריך ממש נקודות, אוקיי, אני צריך לנוח. לא, בשביל לנוח, בשבילי המנוחה זה גם כן בתנועה, אבל בצורה אחרת, משחקים, ספורט. מה צריך המשולש? ממש, להכיר את האני יום יום, את האני שלו. זה כמו, אוקיי, את זה אני רוצה את זה. לא להסיט את עצמו לכל כיוון, אוקיי, עכשיו אני פה ואני שם, לא, את זה, כאילו, ממש, כל יום, להזכיר לעצמו. והמרובע, הוא צריך תקופות של תנועות, כדי שיזיזו אותו. עכשיו, איזה כוכבים אנחנו נייחס להם? לקווי זה השמש, למשולש זה ירח, ולמלבני זה שבתאי, או סאטו. אנחנו נראה יותר לעומק על מה אנחנו מדברים. עכשיו, יש לנו, זה רק התחלה, אמרנו שאנחנו נדון על כמה דברים. אחר כך, בשיעור הבא, אנחנו נמשיך עם כל הפסים האלה, ואנחנו נראה לאן זה, לאיזה כיוון הוא הולך. והמפה, אנחנו נראה שהיא לא סתם
אנחנו נראה שהיא מחולקת, אבל אני לא רוצה להמיס יותר מדי היום, אז לכן אנחנו נעשה הפסקה עכשיו, ונראה שהכיוון, הייתי אומר למשל, הכיוון של המפה הזאת, לתחושה שנותן זה, אוקיי, אנחנו הולכים לשם, אפילו יש כמין שני חצים פה, ממש בולטים. אה, זה התחושה. כרגע אנחנו נדבר על ההסתכלות, המבט הראשון שאנחנו רואים, לאן היא, אבל אנחנו יכולים גם כן לדבר על התנועה הזאת, למה גם כן לפה, אנחנו יכולים גם כן לדבר לפה גם כן. אנחנו נדבר על כל הדברים האלה, בעזרת השם גם כן בשיעור הבא. אז עד כאן להיום.